אם היה לי 100 מיליון דולר, הייתי עושה כאן את הסרט ההוליוודי הכי טוב. אז באמת, אם היה לנו פה 100 מיליון דולר, היינו עושים באמת פרויקט על פריצקר, סיפור יותר מעניין. סידרתי לכם תעסוקה ביום שישי, אה? כן? אי אפשר לך. סיפורים חמודים. קשים, עוד יותר קשה. כן. זה אתה הולך מהקל הכבד? לא, אני הולך מהגיאוגרפיה. תספיק לי לראות על מצלמה בת יוטט. כן, כן. בת יוטט. טוב, אנחנו נמצאים כאן ליד קברו של ישראל פריצקר, רק נבקש ממישהו שיעשה לנו הקראה קולית כזאת, דודו, כי אני מאחורה. כן, בוא אתה, קל לנו. המפקד ישראל בן יצחק פריצקר, כן. שם יקום דמו. על במותך החלל, איך נפלו גיבורים. תרע"ג. וזה תרע"ג, 1913, כן? באיזה שנה סוף? סוף זה תש"ג, זה 43. 1943, נכון, מביאלה צ'רטקובה, ואיפה הוא נרצח? בתל אביב, כן, לא רחוק מכאן. איך אומר מודי ברון בסרט היפה שלו על אברהם שטרן יאיר? אם היה לנו פה 100 מיליון דולר, היינו עושים את ההפקה ההוליוודית הכי טובה. מה חסר לנו פה במצבה הזאתי? מצבה צבאית. אם זה מפקד, אז זה צריך להיות קרית, נכון? מצבה צבאית, מה פתאום פה? אז בואו נעשה קצת סדר בתולדות המחתרות. 1931, הקמת ארגון ב', לימין ארגון האצ"ל, 1937, ארגון האצ"ל, ארגון ב' הופך להיות ארגון האצ"ל. קיץ 1940, יש פילוג הגדול בתוך האצ"ל, האצ"ל וללח"י. והפילוג הזה מוליד משברים, מה לעשות? איך קראנו לזה בהתחלת הסיור שלנו? אנחנו עוד נחזור לזה עוד הרבה. פילוג יהודי, כן? יהודים הם טובים. יש לי בן דוד בארצות הברית, הוא ניצול שואה הכי צעיר שאני מכיר, אני אומר לו, why don't you come to Israel? הוא אומר, it can't work, it's too many Jews in one country. אז אולי זה הסיפור וזה העניין של ההוכחה. אנחנו מדברים על ישראל פריצקר, שהוא נולד בביאלה צ'רטקובה, שזה אזור אוקראינה. משפחה יחסית עמידה, שהיו להם תחנות קמח באזור אוקראינה. והוא בצעירותו מצטרף לביתר, ברית יוסף טרומפלדור, תנועת הנוער, שלימים תקים את ארגון האצ"ל, העניין של הפילוג הגדול, בהתחלה אברהם תהומי, 1931-37, הפילוג הנוסף וכן הלאה. הוא במהותו לא קילר כזה, זאת אומרת זה לא כזה מקרר המענה, אדם יושב כל היום בבתי הקפה של חיפה, מעשן סיגריות, מזמין כל מיני אנשים, במהותו, במקצועו, כמו שכתבנו לכם במייל ששלחנו לכם, הוא איש המשי, משי, מחלקת שירות הידיעות של האצ"ל. זאת אומרת, יש השי, שזה בעצם השי של ההגנה, ויש המשי, שזה מחלקת שירות הידיעות של האצ"ל. אז כמו שאמרתי לכם, לא קילר, לא... הכל בסדר? כן. כל כך הרבה אנשים רע. בקיצור, מדובר כאן באיש המשי, מחלקת שירות הידיעות של האצ"ל, אוסף מודיעין, אמנם הוא מעורב במה שנקרא הוויכוח הגדול בימי המרד הערבי, הבלגה או תגובה, הוא מעורב באיזה פעילות נגד הערבים של חיפה, אבל בגדול הוא איש של מודיעין, הוא אוסף מידע מודיעיני, מעביר אותו לבריטים. למה לבריטים? כי דיברנו על זה, ב-1939 גם ארגון האצ"ל, בהשראתו של זאב ז'בוטינסקי, מניח את נשקו, מאמץ את התפיסה הזאת, שנלחם בהיטלר כאילו לא היה הספר הלבן, ובספר הלבן כאילו לא היה היטלר. דיברנו כבר על דוד רזיאל, ואנחנו נדבר עליו בהמשך. דוד רזיאל עצמו, הוא נשלח לשליחות בשם הבריטים בעיראק, והתוצאה היא שבעצם ארגון האצ"ל, אוסף מידע מודיעיני על ארגון הלח"י לטובת הבריטים. נשמע איום ונורא. בעברית היינו קוראים לזה היום דין מוסר, דין רודף, כל הדברים האלה. ומה שקורה הוא שבעצם ארגון הלח"י, בעברית פשוטה, מוציא עליו חוזה.
זאת אומרת, הוא יודע שימיו ספורים, משום שהוא, בואו נגדיר את זה ככה, הוא אסף מידע מודיעיני, נגדיר את זה בצורה הרבה יותר, פחות פוליטיקלי קורקט, הוא אסף יותר מדי מידע מודיעיני, והעביר את זה לידי הבריטים, ודמו, נקרא לזה כך, הותר. כל עוד דוד רזיאל היה בחיים, הוא הזהיר את אברהם שטרן, שני האנשים האלה היו ידידים, הם בעצם צמחו באזור ירושלים, למרות שהרקע שלהם היה שונה, מי שיודע, דוד רזיאל היה חברותה של הרבנים שפירה וכל ראשי מרכז הרב, ואברהם שטרן שאנחנו נדבר בו גדולות ונצורות, הוא היה ממיליה אחר לגמרי, אבל הוא הזהיר את מחתרת לחי, שבעצם דיר בלק עם שערה משערות ראשו של ישראל פריצקר טיפול. הרי שדוד רזיאל נסע לעיראק ונהרג בשליחותם של הבריטים, מי שפיקד על האצל, ואנחנו במידה והזמן עוד יתיר לנו, אנחנו נהיה ליד קברו, יעקב מרידור, שהוא בעצם היה מפקד האצל בזמן שדוד רזיאל נהרג ועד שבגין הגיע עם הצבא של אנדרס מפולין. יעקב מרידור אמר לאנשי שטרן, לכנופיית שטרן ובעיקר ליצחק יזרניצקי, שמיר, שמבחינתם אין להם שום חשבון עם פריצקר. כלומר, מה שנקרא, הוא שלכם. אין לנו סנטימנטים חיובים אליו, אין לנו סנטימנטים שליליים אליו, ואז אתם יכולים לעשות איתו מה שאתם רוצים. משפחת פריצקר עוברת מחיפה לתל אביב. וסוחרת דירה ברחוב פרץ חיות בתל אביב. באיזה תאריך מי מוכן לקרוא לנו? בג' באלול, יום פטירתו של הרב קוק, ליל שישי, יושבת משפחת פריצקר בשולחן, שולחן שבת, היא יודעת שדמו של ראש המשפחה הותר, ומגיעים שני אנשי לחי, כנראה, בברכתו של מי שלימים יהיה ראש ממשלת ישראל, מר יצחק שמיר, עולים אליו לדירה, ובלשון, סליחה על הביטוי, וזה גם אשתי לא באה, בלשון בת ימית, בוא תרד למטה, יש מכות. זאת אומרת, תרד למטה, לרחוב פרץ חיות, הוא לוקח את ידה של ביתו, והוא בטוח שהיא השכפ"ץ שלו, ואז אנשי הלח"י לא יראו בו לעיניה, אבל כמו שאומר העיקרון המערבוני, if you have to shoot, shoot, don't talk, כלומר, הם יורדים למטה לרחוב פרץ חיות, הם יורים בו כדור אחד, ואחר כך כדור נוסף לוידוא הריגה, וישראל פריצקר מובא הנה. במשך שנים רבות, משפחת פריצקר נאבקה מול מערכת הביטחון, כדי שהוא יוכר כחלל מערכות ישראל. מה שקורה הוא שמי שמכיר את כל הספר הזה של אודי לבל, הדרך אל הפנתיאון, המאבק של אנשי הפורשים, בהכרה ביניהם וכן הלאה, היה כאן סירוב שיטתי לפני ב-2013, כאשר מלאו 70 שנה לרצח, הגיע כאן כל המשפחה, משפחה שבעצם העמידה אחר כך בנים ובנות וכן הלאה, בשלב מסוים, הבנות, כן, נולדו לו שתי בנות, הבנות טענו שזה לא בושה מה שהוא עשה, זאת אומרת, הימים, זה שמערכת הביטחון לא הכירה בו כחלל מערכות ישראל, בגלל שמדובר באיזשהו מאבק פנימי בתוך המחתרות, זה מה שנקרא לא סיפור שלהם, הם סיפרו. אני אומר כאן שוב, הייתה כאן איזושהי דרישה לריאביליטציה, לניקיון, לא הייתה ריאביליטציה, הראיה, שהמצבה היא מצבה אזרחית ולא צבאית, אבל המשפחה היה מאוד מאוד חשוב שהסגנון יהיה המפקד ישראל פריצקר. זאת אומרת, הוא מבחינה זאת היה מפקד באצל, ובכל זאת היה מפקד מחלקת שירות הידיעות בתוך הארגון, ולכן זה הסיפור של פריצקר. אמרת לכם סיפור שווה 100 מיליון דולר? נתתי לכם רק את הקצה, באמת אפשר לעשות כאן, כן, תדמיינו לעצמכם, איש שיושב בבתי הקפה בחיפה, נפגש עם אנשי ה-CID, מעביר להם מידע מודיעיני על ערבים, קומוניסטים, וגם אנשי לחי, חוזה וכן הלאה, מי שהיה פעם בסיור בבית העלמין בזיכרון יעקב, ודאי מכיר את כל הסיפור הזה על דוידסקו, שגם הוא בעצם טענו שהוא סוכן כפול, וככה פעם הייתי תחקירן של העיתונאי שאול מייזליש, ספרנו 80 אנשים, למעט פרשת אלטלנה, שנרצחו בחיסולים בין המחתרות השונות. זאת אומרת, אני חוזר ואני אומר שוב,
קראנו לספר הזה כל דמי אחיך זועקים אליך, 80 אנשים חוסלו במאבקים בין המחתרות. מי שמכיר את האתר, ואני מאוד ממליץ לכם, מצבות מדברות, זה של איזשהו גמלאי של השבק, נדמה לי עודד ישראלי, שזה אתר זה, יש לו הרבה סיפורי גשש בלש כאלה, אבל זה הסיפור בידיעה. אנחנו יוצאים וממשיכים עדיין בסיפור המחתרות, כאן בבית העלמין האזרחי. כי גם השאלה הייתה למה מרידור לא הגן עליו, כי בשלב מסוים ארגון האצל התנער ממנו. גם את הלוויה לא עשה ארגון האצל, אלא הלוויה נועלה על ידי מה שאנחנו קוראים לזה תנועת ביתר בתל אביב ואנשי הצח. האצל לא הוציא עליו אפילו מודעת אבל, אלא מודעת האבל על פריצקר שנמצאת בעיתונים מג' אלול תש"ג, היא מודעה בשם הצח, ההסתדרות הציונית החדשה, שבעצם הייתה גלגול של התנועה הרוויזיוניסטית כאן בארץ ישראל. בואו נצא ונמשיך. נבקש ממישהו שיקרא לנו. אורי פוקס. כן, מיכה פוקס ואורי הרב. אורי הרב. כן, זה הסיפור של הטיול העצוב לעין גדי, שהיה במהלך מלחמת העולם השנייה. למה אני דווקא עוצר כאן? כי צריך להבין שבארץ ישראל ישבו כאן 500,000 יהודים בזמן מלחמת העולם השנייה, ומתברר שהיו גם טיולים כאן במקום הזה. הסיפור הוא סיפור עצוב מאוד, מדובר כאן בעלייה למצדה, מניסיון לשחזר את המסע המפורסם ששמריהו גוטמן יחד עם שמעון פרס הובילו את הטיול הראשון למחנות העולים. הם יצאו, זה היה ממש טיול של פסח, אז למדו גיאוגרפיה, מה שנקרא דרך הרגליים. ומה שקורה הוא שבמהלך הסיור עצמו הצטרפו אליהם אנשי פלמח שיבטחו אותם, והם ישנו באזור עין גדי. כדי, עוד פעם, אני לא יודע אם זה היה אחרי הטיפוס למצדה או לפני הטיפוס למצדה, בלילה המאבטחים של הפלמ"ח שהיו מצוידים ברימונים, שמו את הרימונים תחת המזרן, קש כזה, קש וגבבה, בבוקר שאירו את החבר'ה בשלוש לפנות בוקר, מה שקרה הוא שפשוט מאוד הדליקו את המדורה להתחמם, והמדורה הזאת היא אחזה במזרון של המאבטחים, וכשהיא אחזה במזרון של המאבטחים, אז התפוצצו הרימונים ונהרגו שבעה. כאן יש לנו רק שניים. הסיפור הרבה יותר טרגי לגבי מה שקרה כאן בסיור, כי עד שחילצו אותם, אז לא היה פלאפונים ולא היה כיסוי בפלאפונים ולא היה וכן הלאה. רצו ועמדו ועוטטו לסירות של מפעלי ים המלח, הנה יש לנו כאן הרוגים ופצועים. בינתיים גם אנשי הפלמ"ח היו צריכים להיפרד מהם, כי הפלמ"ח בעצם היה זרוע בלתי לגלית. אנחנו כבר מדברים על התקופה שסכנת הכיבוש הנאצי חלפה, ולכן התוצאה היא שיש לנו כאן שניים מאותו טיול שהיה לעין גדי, והשאר קבורים בבית העלמין בסגולה, כן, בסגולה בפתח תקווה. זה סיפור הטיול, אבל לא לשם כך הגענו לחלקה, הגענו לסיפור אחר לגמרי, שתרב בואו רק תרדו, ואנחנו נספר את הסיפור. שוורצי, מה אתה עושה היום? מה אתה לומד? כן? זיהית את השם שלי שזה שיש שם? כן. האמת שלא ידעתי אם זה עמיד השכלתה, אבל... כן, כן. היה וילקי שהתחתן עם ששנה בורחוב. יכול להיות, יכול להיות. שהבת של... כן, של בר בורחוב, יכול להיות. מיודוק, אין בעיה. טוב, אנחנו נמצאים כאן בחלקת חללי ההפצצות האיטלקיות על תל אביב. בואו נעשה קצת סדר. ב-1939 העיקר נמצא שם, אז מי שהתקרב אליי פשוט לא נמצא במקום הנכון, כן. אנחנו מדברים על קבר אחים.
של קרוב ל-137 חללי הפצצות האיטלקיות. כולנו יודעים, ב-1.9.1939 פרצה מלחמת העולם השנייה. איטליה באופן טבעי כמדינה שחברה במדינות הציר, גם היא הכריזה מלחמה על בריטניה הגדולה. בואו נסתכל על התאריך, התאריך הוא 9.9.1940, ואני במסגרת תפקידי היומיומי כמורה להיסטוריה חייב לעשות לכם ציר של זמן. ספטמבר 1940 זה מצב שבו פולין כולה נכבשה. הנאצים אמנם לא הסתערו עדיין על כל אירופה, לא היה מבצע ברברוסה הידוע לשמצה, אבל ספטמבר 1940 זה החודש שבו גטו ורשה נסגר על 400 אלף היהודים שהיו בתוכו. גטו לודג' כבר היה קיים כחצי שנה מאז פברואר 40. גטו פיוטריקוב כבר היה קיים קרוב לשנה מאותם. ותל אביב, מה שנקרא, שוכנת לבטח. חופי הים מלאים. אני לא רוצה כאן להתייחס לעניין של ההשמצה הזאת שבאושוויץ עמדו בתור לתאי הגזים, בתל אביב עמדו בתור לבתי הקולנוע, אבל באופן טבעי היישוב היהודי, בו נלמד עליו סנגוריה, פחות או יותר ידע, ואנחנו נדבר על זה, ידע פחות או יותר מה שקורה כאן באירופה, רק לקראת מחצית 1942, כאשר הייתה עסקת חילופי השבועים הזאת, שתמורת טמפלרים גרמניים הגיעו כאלה שהיו להם סרטיפיקטים, ואז בעצם הבינו שאירופה נתונה תחת בית מטבחיים אחד גדול. לתל אביבים יש תוכניות מסוימות, לאיטלקים או לאלוקים, כל אחד בזווית ההשקפה שלו, יש תוכניות אחרות לגמרי, ולאק מטוסים איטלקיים שממריא מרודוס, הוא בעצם יוצא מרודוס, וב-1940, ב-9.9.1940, הלאק הזה לא מוצא מקום אחר לתקוף, מעבר למה שאנחנו קוראים לזה חוף בוגרשוב. לאחר מכן הוא יבצע עוד יעף, יעף מעל הרידינג, יעף מעל נמל תל אביב, יעף מעל יפו. יהיה לאק נוסף שיפציץ את חיפה. ומה שקורה הוא שיש כאן בעצם, מה שאתם נמצאים פה, יש פה קבר אחים של קרוב ל-137 קברים של חללי תל אביב, מתוכם שבעה ערבים שגרו בכפר ערבי סומייל, שזה בעצם רחוב אבן גבירול של היום, והם קבורים כאן. אז אומנם המספר כאן, מה אתה אומר? חללים פרטיים. כן, אני אומר תר ואנחנו נדבר על זה, כי תל אביב לא הייתה מלומדת במלחמה. אומנם תל אביב יצאה ממה שנקרא מאורות תרצת תרצת, היישוב היהודי אמנם יצא מחוזק, נמל תל אביב נפתח במקום נמל יפו, וזה כל הדברים האלה, אבל צריך להבין שבעצם תל אביב, כשהאמונים בתל אביב יורדים לים, אז האמונים בוורשה נסגרים בגטאות, כן? זה בעצם העניין של הסיפור. יש פה מספר 115, כנראה שהמספר הוא הרבה יותר גדול מעבר למה שמופיע כאן. יש כאלה שמבצעים את האומדן של קרוב ל-137 חללים שנהרגו בתל אביב, מתוכם שבעה ערבים מהכפר סומייל. ומה שקורה הוא שהאיטלקים יבצעו אחר כך עוד יעף, והיעף הבא יהיה בקיץ, באותו קיץ של שנת 1940, מה שנקרא, כבר נכנסנו פה לתשע, בינתיים מה שנקרא היה ראש השנה ויום כיפור, וכן הלאה וכן הלאה, וי"ג חללים. מצבות יש לחללים האלה באזור הזה של רחוב המלך ג'ורג' בתל אביב, כמעט אמרתי רחוב המלך קינג ג'ורג', רחוב המלך ג'ורג' בתל אביב, יש מצבה גדולה לאותם חללים, כי הייתה שם הפצצה על מה שנקרא בית החולים לאינבלידים, זה היה אחד המקומות שם באזור הוא וגם הופצצו, ואתם צריכים להבין שבעצם תל אביב ביצעה לעצמה איזה סוג של חשבון נפש לגבי מה קורה איתה, הקימו ועדה במוסדות היישוב, רוקח שהיה ראש העיר טען שהתפקוד של תושבי תל אביב היה למופת. באותם שנים לא היה מדע ולא היה מי שיכריז על ערן, אירוע רב נפגעים. את ההרוגים והפצועים פינו לבית החולים הדסה ברכבים פרטיים שהיו. אזרחי תל אביב נקראו לתרום דם לטובת מה שקרה באותו מקום. ובשבת לאחר מכן, כל בתי הכנסת בתל אביב, אז תל אביב לא מותגה כמו שהיא ממותגת היום בעולם,
ודי לחכימה, ורוב בתי הכנסת בתל אביב פשוט מלאו באומרי ברכת הגומל לרגל מה שקרה. לפני 5 שנים, פתאום הייתה ידיעה בעיתון, בערך 5-6 שנים, אני מבקר פה בדרך כלל בממוצע 3 פעמים בשנה עם קבוצות שונות. לפני 5 שנים הייתה ידיעה שסוגרים את האזור הזה שהוא סמוך לרידינג בתל אביב, את הדרכים. מה מתברר? שזה פצצה איטלקית מ-1940, לא התפוצצה, וגילו נפל. וגילו אותה, ולכן כל אנשי חיל ההנדסה היו צריכים לפוצץ אותה, וזה הסיפור של חללת תל אביב. אם אנחנו עוסקים בתל אביב במלחמת העולם השנייה, ועוד פעם אני לא יודע כמה זמן יישאר לי בחלקה הצבאית, אם יישאר לי זמן בחלקה הצבאית, אתם צריכים להבין שהחל מ-1942 היישוב היהודי מבין שמתרחשת טרגדיה איומה ונוראה באירופה. ואתם ודאי יודעים, אנחנו בדרך עברנו ליד קברו של הרב יצחק ידידיה פרנקל, שהיה רבה של תל אביב, חמותי עד היום את השכנה שלו, שאומרים ליד הרב פרנקל, אורו עיניה וזהרו פניה. היה רבה של דרום תל אביב, של שכונת פלורנטין והדרום. הוא ב-1942, או מה שנקרא בשמחת תורת השג, כאשר הידיעות התחילו לחלחל לגבי מה שקורה באירופה, הוא בעצם התחיל לציין את המנהג שאנחנו נוהגים איתו עד היום, והוא מנהג ההקפות השניות. מה היה הרציונל של ההקפות השניות? הרב פרנקל אמר פשוט מאוד, אם הם רוקדים שמה באירופה, איזה רוקדים, כן? אם הם רוקדים שמה באירופה, אז אנחנו רוקדים איתם כהזדהות. ואם הם לא רוקדים, אז אנחנו בעצם כאן בארץ ישראל רוקדים במקומם, כי בעצם מבחינתם זה יום טוב שני, יום טוב שני של גלויות, וככה ב-1942 התחילו לסמן את מנהג ההקפות השניות, שעד היום זה קר נרחב לפעילותם של פוליטיקאים, ולא משנה מאיזה מפלגה ומאיזה זרם וכן הלאה, כן, פוליטיקאי שלא מבקר בהקפות שניות, זה כמו שמי שחבר במרכז הליכוד ולא בא לבר מצוות. אבל זה המנהג ש... התקבע מאז הסיפור הזה של תל אביב, תרומת הדם, ההפצצה האיטלקית וכן הלאה. שיגרו מכתבים, זאת אומרת הוועד הלאומי, מי שנהל כאן תארט, שיגר מכתבים למי שהיה אז נשיא ארצות הברית, FDR, פרנקלין דלאנו רוזוולט, מכתבי מחאה, ניסו לערב את הצלב האדום, בכל זאת מדובר בהפצצה על טריטוריה אזרחית, אתם יודעים איך זה עניין את האיטלקים. אנחנו יוצאים החוצה, פלג לוי לא בא היום, נכון? אז אני לבדי אספר את הסיפור של ילדי רעננה, בוא נצא החוצה ונטפס לכיוון המצבה של חללי הלכי, רק תיתנו לי להיות ראשון שנוכל... כן, פלורנטינית. יש את הסיפור של האונייה, מישהי כתבה אצלי עבודה, אני צריך להיזכר בשם שממש האיטלקים הצילו אותה. כן. מישהו פשוט יעמוד שם וגם יקרא לנו משם, תכף אנחנו נראה. טוב, אתם שומעים אותי? אתם לא חייבים לעמוד כי אני אקרא לכם מה כתוב. יהודית בסוגריים אורה כהן מגורי, דקה. היהודי הנודה שנקרא. יהודית. סוגריים, אורה כהן מגורי, בת שולמית ואהרון, נולדה בזיכרון יעקב, בכבד, בטבת, התרצב, חברת לחי, נפלה בעת מילוי תפקידה, כפתת בחשבן התשח, בת 16 בנופלה, תנצבה, לאה גינצלר, בסוגריים רותי, בת מרים וצבי מרדכי, נולדה בהונגריה, בטבת, י"ב בטבת התרצה, עלתה בהתרצח, חברת לחי, בסוגריים לוחמי חירות ישראל, נפלה בעת מילוי תפקידה, כפתת בחשבן התשח, בת 16 בנופלה תנצבה, שרה בסוגריים חמדה בלסקי, בת אסתר וחיים אליהו, נולדה בתל אביב בתשרי התרץ, חברת לחי, נפלה בעת מילוי תפקידה, כפתת בחשבן התשח, בת 18 בנופלה תנצבה. הרבה פעמים שאני בא עם קבוצות, אני אומר להם, תשימו לב מה יש כאן. א', יש כאן שייכות ארגונית, חברות בלחי, ב', שייכות מגדרית, נשים,
ג' שייכות גילאית. ותמיד אני אומר, כשאני בא פה עם קבוצות ילדים, אומר להם, איזה חיים סבבה יש לכם, שאתם יכולים לשחק בוואטסאפ, בכל הדברים האלה, ותעסק בשטויות. כשהבחורות האלה, ותשימו לב לגיל, בת 16, בת 16, בת 18, ואחר כך יש לנו גם את החלקה ההיא, עם שלום מחרובסקי, מישהו עומד שם, ותכף נספר עליו, אלה הם בעצם אותם ילדים שפלג לוי עשה להם את הסרט, ילדי רעננה. מדובר באימון בנשק של אנשים. שימו לב לתאריך, אנחנו מדברים על כ"ט בחשוון התש"ח. מתי תפרוץ לנו המדינה? עוד שבועיים, עוד שלושה, בכסלו. זאת אומרת, אנחנו מדברים על ממש שבועיים לפני ה-yes, no, abstain. אותו דיון מפורסם ב-like success שנערך לגבי החלטת החלוקה. יוצאים ילדים, ממש ילדים, שימו לב לשייכות הגילאית, 16, 15, 18, 17, יוצאים ילדים לעשות אימון בנשק באזור הפרדסים של רעננה. כנראה, כנראה, הייתה על שנה. ועל שנה הזאת היא מובילה לכך שהבריטים ערבו להם בתוך הפרדסים, ירו בהם, הם ברחו, ואז הבריטים נתנו את מכת האש השנייה ונהרגו. במקרה יצא לי להיפגש באחד מימי הזיכרון, כשהבאתי פה קבוצות, באחד מימי הזיכרון יצא לי להיפגש עם משפחתה של יהודית כהן מגורי, היא מזיכרון יעקב, יש לי סנטימנטים ענקיים לאזור הזה, כי אני במקורי מפרדס חנה, ושאלתי אותה איך זה הגיע, איך היא הגיעה למצב כזה שהיא מתאמנת בפרדסי רעננה כשהיא בסך הכל בת 16, והיא אומרת לי, ההורים שלי בכלל לא ידעו שהיא חברה בלחי, כי מה שקורה הוא שבעצם היא אמרה להם שהיא נמצאת בשליחות חקלאית באשדות יעקב. ואחר כך הביאו אותה, מה שנקרא, הם לא נהרגו במקום, הם השפזו אותם במקום שהבריטים תמיד היו מאשפזים, בבית החולים הממשלתי ביפו. ואחר כך מה שקורה הוא שהם מתו כעבור יום, יומיים מהפצעים, המשפחה בכלל לא ידעה. באחד מימי הזיכרון שאני נמצא כאן, ניצבת כאן איזה מישהו והוא מסריט איזשהו סרט, ומתברר שהסרט הוא לזכרו של שלום מחרובסקי. ואז כשהייתי כאן עם קבוצה, ביקשתי ממנו שבו אספר לקבוצה מי הוא שלום מחרובסקי. מתברר שמדובר בילד שהיה יתום מאביו, ומה שקורה הוא שבשבת הוא היה לובש בגדים של חסיד גור. ביום יום הוא היה לובש בגדים של לוחם בלחי, אם היה לזה בכלל בגדים. הוא היה חבר בלחי, הוא חטף מכות מהסבא, כי הסבא הוא זה שגידל אותו. הוא חטף מכות מהסבא בגלל העובדה שהוא לא מפרנס את משפחתו ואף אחד לא יודע איפה הוא נמצא. ובסופו של דבר שלום מחרובסקי נהרג באותו סיפור של ילדי רעננה. לזכותו של פלג לוי יאמר שהוא עשה על זה סרט מדהים, סרט שמתחקר את הסיפור הזה של ילדי רעננה לפני ולפנים, את ההלשנה, את הגסיסה, את השייכות הארגונית. ותמיד, כן, לפני שדיברתי עם עמית לגבי העניין של לגבי התכנים של הסיור, אמרתי להם, תשימו לב, לאה גינצלר היא בת מרים וצבי מרדכי, נולדה בהונגריה ועלתה נולדה בהתרצה ועלתה בהתרצח ב-1938. זאת אומרת, כאשר אנחנו שואלים את השאלה, מה מביא ילדה בת 16 להתגייס ללחי ולהתאמן בפרדסים של רעננה בגיל 16, תבינו, שנה לפני כן, שנתיים לפני כן, הסתיימה השואה. כולנו יודעים מה זה שואת יהודי הונגריה. זה בית המטבחיים הגדול ביותר באירופה, שמתנהל ב-1944 לקראת סוף המלחמה. במשך 4 חודשים, או ליתר דיוק, במשך 56 יום, טובחים 400,000 מיהודי הונגריה. ולכן כאשר ילדה שכזאת, שהיא מבית יעקב, בתחקירים שעשיתי לגבי השייכות שלה, היא מבית יעקב, מצטרפת ללחי באותה שנה לקראת הקמת המדינה, זאת אומרת, עוד פעם, כן, תמיד מי שהיה פעם באזור יער הקדושים ומכיר את האנדרטה של רפופורט משואה לתקומה וההדרכות המדהימות שאפשר לעשות במקום האלה, תחשבו מה האנשים האלה ראו בשנתיים וחצי, 3 שנים. הם ראו שואה, הם ראו בית מטבחיים, הם ראו בריטים שסוגרים ויורים ביהודים, אבל הם ראו גם בכ"ט בנובמבר את התהליך הזה של הקמת המדינה. לכן זה הסיפור של ילדי רעננה שנמצאים כאן בחלקה הזאת, שהביאו אותם אחרי שהבריטים ירו בהם במהלך אימון, מה שתמיד אני קורא לזה, שבועיים לפני שפרצה לנו המדינה.
אנחנו יורדים עכשיו לחלקה, כן. מה הסיפור של הקורפורל הזה? זה אני ממש לא יודע. ממש לא יודע, אבל הרב גוגל יודע הכל. אנחנו נעשה, אנחנו באים, ויש, זה כמו שמישהו שאל אותי איך אנשי אצל התחלקו שם לדבר הזה, שווה, אני כל פעם מגלה פה נדבכים, יש פה, זה בית תלמין, שכמו שאמרתי לכם, הוא נקלע למאבק על הקמת המדינה מ-36 ל-48, אבל זה כמו ארכיאולוגיה שאתה כל הזמן חופר איזה. בואו תצאו החוצה ותמשיכו לכיוון הזה, ואנחנו מגיעים לאירוע שלנו, והוא חודש שבט, הסיפור של אברהם שטרן בסוגריים יאיר. לא, יש פה זה, אבל נדמה לי שזה שבעה. יש פה עוד כמה גברים, עשו להם כאן הפרדה מגדרית. כן. לא, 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 לא. מה זאת אומרת, איזה אונייה? שאונייה שהוטבעה, היא הוטבעה על ידי הגרמנים ב-1940 ו... כן, לא, אבל לא התייחסתי לזה. לא, האונייה שאמרתי... לא, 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 לא אמרתי איטלקים, אני אמרתי, בבקשה, גברתי. כן, כן, שהשאלה אם באמת הוא התכוון להשמדה, כן או לא, משהו כזה, כן. בואו נראה מה נספיק עוד היום, וואו. הזמן עובר מהר, לא, בסדר. נפל בעת מילוי תפקידו כחבר לחי, י"ד בשבט התשע"ב, בן 26 בנופלו, תנצבה, ותכף נגיע למיודענו, רק תנו לי להתקרב, סליחה. טוב, משורה ישחרר רק המוות. עד היום הם שרים אנשי הלחי שקוברים אותם, כן? שלמה מכיר את פחד בערב, אז שקברו את אבא של דובב, אז שרו משורה ישחרר רק המוות. טוב. בואו נעשה קצת סדר. אנחנו נמצאים בהמקום, כן? שלחתי לכם, אני לא יודע אם צירפתם או לא, את הפרק המדהים של מודי ברון בסדרה כל אנשים על יאיר, מתמצתת, אם תישארו עם טעם של עוד, תעשו בגוגל, יוטיוב, הכל אנשים, אברהם שטרן יאיר. אנחנו נמצאים ליד קברו של אברהם שטרן יאיר, שנרצח בגיל 34 ברחוב מה שנקרא המזרחי ב' בתל אביב, שכונת פלורנטין. נתחיל קצת את הביוגרפיה של היהודי היקר הזה, שבאמת נאמר עליו רבות, גדולות ונצורות, גם י' ל' מגנס, נשיא האוניברסיטה העברית, שבטוח היה רחוק מהרעיונות של אברהם שטרן, אמר שברגע שהוא נרצח, אבד כוכב בעולם, ככה אמר מגנס. בשיר חיילים אלמונים, שאם יהיה לנו זמן אנחנו נסיים עם זה, אומר אברהם שטרן יאיר, שכתב את זה בעקבות מאורעות תרפ"ט, שגם אם ניפול בלילה, כן, ויקברונו בלט בלילה, יבואו במקומנו אלפי אחרים. וזה בעצם מה שקורה, אנחנו נקראת חודש שבט, אתם צריכים לראות מה שהולך כאן בקפה בשבט. קשה להגיד את המילה לשמחתי, אבל באים. זאת אומרת, אנשים, כמה שהם היו הפורשים באותה תקופה, אנשים בהחלט מתחברים. גם שי שטרן מגיע, אין מה לעשות. אבל בואו נעשה קצת סדר. אברהם שטרן יאיר, כמו שאתם רואים, הוא בלמדלת שנה כאשר הוא נרצח על ידי הבריטים. הוא נולד במקום שנקרא בפולין סובלק, זה המקום, זה אזור צפון מזרח פולין. במלחמת העולם הראשונה הוא נאלץ להיפרד מההורים שלו. עצם הפרידה מההורים בהחלט גורמת לעיצוב אישיותו של אברהם שטרן. וב-1926 הוא עולה כאן לארץ, עוד פעם ממניעים שהם מניעים ציוניים. הוא בהתחלה לומד בגימנסיה העברית בירושלים, והוא מאוד מאוד בולט בשטח. כי בגימנסיה העברית בירושלים לובשים סנדלים במכנסי חקי קצרים, ואברהם שטרן תמיד חלוף וענוב, מה שנקרא אדר ז'בוטינסקאי במיטבו. ולאחר מכן הוא תלמיד מצטיין בכל מקום, ולאחר מכן הוא מתקבל לאוניברסיטה העברית, והוא הופך להיות אחד הכוכבים המטאורים של האוניברסיטה הזאת, בחוק לספרות ושפה רומית. כן, אז לא למדו לא מנהל עסקים, לא משפטים, לא ביוטכנולוגיה וכן הלאה,
איך תמיד היו אומרים לי החברים שלמדו איתי בבתי הספר התיכונים, אז היוקרה היה ללמוד בתרסנטה אצל פרופסור טלמון, כן, בקטע הזה, וזה היה התחום שלו. במסגרת ההצטיינות שלו, שולחים אותו לרומא, לפירנצה, כדי שיעשה עבודת דוקטורט על הארוס בשירה היוונית והרומית, והוא תלמיד מצטיין, אבל כמובן מה שקורה כאן בארץ מאוד מאוד, מה שנקרא, לא נראה לו, ולכן עוד פעם בפילוג הידוע ב-1931, בתוך ארגון ההגנה בין ארגון א' לארגון ב', הוא כמובן מתייצב לימינו של אברהם תאומי, מפקד ארגון ב', ב-1937, חלק מארגון ב' חוזר לארגון האם, ארגון האצ"ל, אני מקווה שאתם עוקבים אחרי כל התהליכים האלה, וכמו שאמרתי לכם, אז באותם שנים, בשנות ה-30, הוא כותב את שירו הידוע, בימים אדומים של פרעות ודמים, וכן הלאה וכן הלאה, מה שהיה כאן לגבי העניין של מורות תרפ"ד ותרצ"ב תרצ"ד. בלימודים שלו באוניברסיטה העברית בירושלים הוא מכיר סטודנטית ישראלית צברית בשם רוני, לימים רוני זמיר שטרן, או אני לא יודע אם זה היה שם המשפחה הראשון שלה, רוני ברוש, תכף אנחנו נכניס גם את אחיה לתוך הסיפור עצמו, נחמיה ברוש. הוא מכיר אותה והיא תמיד אמרה שמאוד עניין אותה, מאוד עניין אותו כנראה הצבריות עם שתי הצפלח פה בזה, והוא תמיד היה מאוד בולט, תמיד הולך באוניברסיטה העברית שם על הר הצופים לבוש בחליפתו ובעניבתו, והם מנהלים רומן מאוד מאוד כואב, שאני לא יודע איך עד היום אף אחד לא כתב על זה, שהוא רומן ענקי על מערכת היחסים, שיש בה, יש בה, ברומן הזה הרבה יותר אהבת הארץ מאשר אהבת האישה. חילקתי לכם את השירונים כדי שאני אסביר לכם מה זה נקרא אהבת הארץ יותר מאשר אהבת האישה. בואו תפתחו, אני אנקוט בשיטה הפרימיטיבית כמו שעמית לימד אותי. רגע. אוי, למה? קוראים לשיר? רגע. תכף, תכף, תכף. אתם שומעים? הרי את מקודשת לי מולדת. אמא של לימור לבנת, שולמית לבנת. אנחנו לקראת שפחה שחקורת לך דודי, תראו זה מוטיבים. אני לך בעל וגואל ורחקו ממך מבלעייך בחייל ובמותי, אני ראש ילין בחקרייך, את בדמי לעד תחי. פשיזם צרוף, תכף אנחנו נדבר על זה. שולמית לבנת. הרי את מקודשת לי מולדת, כדת משה וישראל. הרי את מקודשת לי מולדת, כדת משה וישראל. לחן זה משה וילנסקי. שחה, קורת ועובדת, אני לך בעל וגואל. וואי, זה מילים. ורחקו כל מבלייך, אנחנו לקראת יום שישי בערב. טוב, אז היום היום מאשימים שיר כזה בפשיזם צרוף, וזה נכון.
משום שבהחלט הרוויזיוניזם ינק את השורשים שלו מהפשיזם, מהעקרונות מה שנקרא הפוטוריסטים, כאשר תראו את הניתוח של יאיר הגינוסר לגבי השיר חיילים אלמונים, יש בו יסודות פשיסטיים, פוטוריסטיים, זה לא הייתה מילה גסה למחנה הלאומי. בוא נגיד ככה, מזלנו הגדול שפעם אידיאולוגיה הייתה אידיאולוגיה, שסוציאליזם היה סוציאליזם ופשיזם היה פשיזם, ואומנם מערכת היחסים בין המחנות הייתה מאוד קשה והיא הובילה לתוצאות האלה, אבל זה בעצם התוצאה, אבל זה היה רק עניין של הערת אגב. מדוע התחלתי בסיפור בשני האנשים האלה שחוסלו? בוא נעשה סדר. דיברנו על זה חודש שבט, אמרתי לכם, זה חודש עתיר בלוויות כאן באזור הזה, ומה שקורה הוא הייתה פעולת יעל 8, הביאו כאן את שני הקצינים, שיב וגולדמן, לקבורה, ובדיזינגוף 30, לקראת המשך החודש, מתנהלת מין אימונים לפעולה, שנקראת פעולת דיזינגוף 30. עכשיו, למי שלא יודע, אבל זה דיזינגוף 30, זה לא רחוק מהיכל התרבות. זאת אומרת, ברגע שאתה בירידה לכיוון קינג ג'ורג', לשמחתי הרבה, יש שם שלט גדול שמתאר מה שהיה, קוראים לזה פעולת דיזינגוף 30. זה לא הייתה פעולה, זה היה אימון, אימון בנשק, שבו האדונים חירותי וסעדיה, הם התאמנו שם, היו שם ארבעה, בואו נעשה סדר בשמות, משה סבוראי, והשני יעקב ישקה לפשטיין, אליאב, השלישי הוא אותו ז'אק סעדיה, והרביעי הוא אברהם אמפר, שהוא בעצם היה, למה הם עשו את זה? כי בעצם רצו להכין אותם לקראת איזושהי פעולה, פעולה מבצעית שאברהם שטרן ביקש. מה שקורה הוא שאחרי פעולת יעל 8, המחתרת נמצאת כאן במצב נרדף. כל תל אביב מלאה בשלטי ענק, Wanted, שבהם מוקצבים 1,000 לירות ארץ ישראליות על ראשו של אברהם שטרן יאיר. נחזור עוד פעם לאותו דימוי שאמרתי לכם. הוא נודד עם חליפה ברחובותיה של תל אביב בלילה. יש לו קשרית, לקשרית הזאת היא קוראים חיסיה שפירה, שהיא היום הייתה קיבוציקית מקברי, אבל הם ציוותו אותה בתור קשרית כי אף אחד לא הכיר אותה. היא בעצם הבלדרית שמביאה לו דברים, מוציאה ממנו דברים. יש לו אישה, הוא יודע שהוא יארג במוקדם או במאוחר, ולכן רוני שטרן זמיר נכנסת להיריון, הוא אומר לה מפורשות, אני יודע שאני ארג בקרוב, במוקדם או מאוחר, ולכן אני רוצה שיהיה לך מזכרת ממני. הפגישות שלהם נערכות באישון לילה על ספסלים ברחוב ירמיהו, ברחוב נורדו בתל אביב, כאשר שני מאבטחים נמצאים מימינו ומשמאלו, ומאבטחים את הרומנטיקה במערכת היחסים בין אברהם שטרן לבין רוני שטרן. להסתתר אצל משה סבוראי, כפי שהוא עשה, מבחינת כללי הקונספירציה, זה אסון, זה בניגוד. אבל צריך להבין שהוא היה אדם נרדף. ומי שמבלה את עיתותיו ואת שעותיו בלילות, כאשר או בימים, כאשר מזוודה נמצאת לו, והוא מוצא איזושהי עליית גג שם ברחוב, בשכונת פלורנטין, לישון איזה לילה, לישון אצל משה סבוראי זה אומנם סכנה, אבל זה יותר טוב מאשר לישון ברחוב. למה? כי בפעולה הזאת, בוא נעשה עוד פעם סדר, פעולת יעל 8, התחלת החודש, פעולת דיזינגוף 30, שבו נהרגים השניים האלה, בגלל שהאדונים בורטום וווילקינס נכנסים, ונהרגים השניים האלה, אבל סבוראי ולפשטיין נפצעים ומאושפזים בבית החולים הממשלתי ביפו. מה שקורה הוא שהוא בעצם שם מוצא את המקלט, שההגנה, עם כל היחסים האחורים בין המחתרות, ההגנה רוצה לפרוס עליו את חסותו. מה זאת אומרת? אחיה של רוני שטרן זמיר, לימים נדמה לי תת-אלוף, נחמיה ברוש, הוא היה יד ימינו באותם שנים של מוכתר ההגנה אליהו גולומב. אליהו גולומב אומר, אם הבריטים רוצים להוציא אותו להורג, הם צריכים לעשות נגדו משפט צדק, לעשות אליו משפט צדק. זאת אומרת, לא ייתכן שהמערכת היחסים בין המחתרת או בין ראש המחתרת, מערכת היחסים בין ראש המחתרת לבין הבריטים יהיה השאלה, if you have to shoot, shoot, don't talk. כלומר, לא ייתכן במצב הזה, ולכן ההגנה מוכנה לפרוס את חסותו על אברהם שטרן יאיר, ולהבריח אותו או לאחד מנקודות ההתיישבות
בעמק, או להעלות אותו לירושלים. יש פגישה לילית כמה ימים לפני כ"ה בשבט, בן נחמיה ברוש, גיסו, בעצם גיסו של אברהם שטרן, בשמו של מוכתר ההגנה אליהו גולום, ופה הם מציעים לו להתחפש ולהעלות אותו לירושלים. אומר להם, ותשימו לב מה זה תפיסה של מפקד, אומר להם אברהם שטרן, אני לא יכול לנטוש את אנשיי, שחלק מהם שוכבים בבתי חולים, חלק מהם יושבים אחרי סורג ובריח, אני לא יכול לנטוש את אנשיי וללכת ולהסתתר באיזה לבוש של אישה וללכת לירושלים. ולכן מה שקורה הוא שבחודש פברואר שנת 1942, באותו בוקר שבו נרצח יאיר, הוא מוצא את המקלט שלו אצל בני הזוג משה וטובה סבוראי. בבוקר מגיעים אדונים וורטון ווילקינס למה שנקרא רחוב המזרחי ב' בשעה 9 בבוקר. תכף אני אגיד לכם למה השעות כאן הן מאוד חשובות, כי הבטחתי לכם על משפטי דיבה שניהלו אנשי המחתרת מיד באותם שנים. הם מגיעים ומתחילים לעשות חיפוש בדלת, ובלשון בריטית מאוד שחצנית, שלום לך גברת סבוראי, למה את לא באה לבקר את בעלך משה, מסכן, שוכב בבית החולים הממשלתי ביפו, מתגעגע אלך, וכן הלאה וכן הלאה. עושה איזשהו סיבוב בתוך החדר עצמו, ורואה שאין פה לו הרבה מה לראות, ולכן הם מתכונים ללכת, אבל הוא מזהה את אותה מברשת גילוח, כתומה. ואז כתומה, ואז בערת אגב ביניהם, הוא בא ואומר, הגברת כנראה התגלחה הבוקר. מתחיל חיפוש שני בתוך הדירה, והדירה, על יד גג, במה שנקרא היום רחוב שטרן 8 בשכונת פלורנטין, חיפוש שני, מכניסים את הארון, מוציאים את היד, ומי שנסחב החוצה זה אברהם שטרן יאיר בפיג'מה, מפוחד, מבועל וכן הלאה. הגברת טובה סבוראי קופצת בין מוטון ווילקין, בין ווילקין לבין אברהם שטרן יאיר, והיא אומרת לו, אל תירא בו, תירא בי. הוא דוחף אותה החוצה ונותן הוראה לאנשים שלו לדחוף אותה למעלה, ואז מה שקורה הוא, הם לוקחים אותו לחלון, הם מביימים איזשהו סיפור של בריחה, לא בריחה ולא נעליים, היו שם כבלים, ואף אחד, עם כל הכבוד לאברהם שטרן יאיר, לא בורח כאשר יש לו כבלים על הידיים. הם יורים בו כדור אחד, כדור שני, stop it, stupid וכן הלאה, וכך בעצם הם גוררים אותו הנה. הלוויה שנערכת כאן, אתם מבינים שהיא לוויה מאוד מאוד מצומצמת, כן, ש-CID בוודאי נמצאים פה מאחורי, ואין כאן הזכרות, כמו שאנחנו רואים מדי שנה בשנה, הזכרות רבות משתתפים, אבל זה בעצם מה שנקרא משורה ישחרר רק המוות. ואני חוזר ואומר כאן שוב, הסיפור המדהים הזה של אברהם שטרן, עצם העובדה שהוא קבור כאן, בנחלת יצחק, ולא בהר הרצל ולא בשום מקום, מעיד על מה שנקרא המשורר, יחד עם החליפה, אבל שיש לו בסך הכל, כל הרכוש שלו, זה מזוודה. זה הסיפור. לימים... גם בגין קבור ב... בהר הזיתים בין, כן, בין ברזני ופיינשטיין. לימים, וזה יש לי חוב, הייתה כאן הסתבכות מאוד חזקה בתוך חברי המחתרת. הטענה כלפי משה סבוראי, שכנראה הוא פטפט יותר מדי, ולא שמר על חוקי הקונספירציה, ומכיוון שהוא לא שמר על חוקי הקונספירציה, זאת הסיבה מדוע מורטון ווילקינס הגיעו דווקא לבית של טובה סבוראי באותו בוקר של הקפה בשבט. כנראה לא הייתה כאן זה, כי הראיה שבשלוש ערכאות משפטיות שמשה סבוראי ניהל, אחד, נגד מי שהיה מנהל בית יאיר, אנשל שפילמן, שתיים, נגד עיתון מעריב, והשלישי, הוא נפטר זה לא הסתיים, בכל הערכאות המשפטיות השופטים קבעו פה אחד שלא הייתה כאן שום הסגרה, וכמובן אי אפשר לסיים.
שימו לב איזה מילים קשות, לא גויסנו לשעה בהמון המילים, כדי לשפוך את דמנו בנחר. רצוננו. חלומנו למות בעד ארצנו. השיר עצמו נכתב בעקבות מאורעות תרפ"ט בקורס מפקדים של האצ"ל ב-1934, והוא חוזה מה שיהיה. הגנה וכיבוש. היום היו אומרים על זה משהו. טוב, אנחנו נצא החוצה לכיוון ונעשה ארוחת זמן, כמה עוד יישאר לנו לבית העלמין האזרחי בדרך... אתם בהחלט, יש שם מים, שירותים וכן הלאה. נעשה בבית העלמין הצליחה, אנחנו באזרחי, בצבאי, נעשה הארכת זמן לפי ההתחלה. רוני, כן, בהחלט.